היי, אני דגנית מבייבי קואלה, והיום אני רוצה לענות על שאלה שמטרידה המון אנשים, פונים אליי, איך מתעסקים ומה השגרה עם חיתולי בד. אז בואו אחריי ואני אראה לכם. בואו אחריי לחדר הכביסה ואני אראה לכם איך אנחנו שומרים על שגרת הכביסה שלנו ואיך זה עובד. אז קודם כל את הכביסה, כל החיתולים אני שומרת בסל כזה שקניתי באיקאה ב-25 שקלים. ואנחנו נגיד משתמשים בחיתולי כיס, אני לוקחת את החיתול, זה מגבון, פשוט מפרידה את הרפידות, אוקיי? אני מפרידה את הרפידות וזורקת. עכשיו, חיתולים שיש לנו קקי, אני לא צריכה לגעת בקקי, אני פשוט פותחת אותם, והכיס של בייבי קואלה הוא מקדימה, אז אני לא נוגעת אפילו בקקי, אני פשוט מוציאה את הרפידה וזורקת פנימה. זורקת. אוקיי, אז אחרי שסיימתי את הסל, אני יכולה לשטוף, הוא מתייבש תוך כמה דקות, ואני אשים אותו באמבטיה. אני אוהבת להשתמש בסנו מקסימום מאסק, אני לא עושה פרסומת, אין לי שום אינטרס. יש להם פשוט ריח מצוין, הבעיה היחידה היא שצריך להשתמש בכמות קצת יותר גדולה מהחברות האחרות. אתם יכולים להשתמש גם כמובן באריאל, בטייד, שהרבה מחתלות אוהבות. מאוד חשוב להשתמש בכוס מדידה עם שנתות, להפסיק להסתכל על בעין, זה לא עובד. אנחנו נשים בהתחלה מעט אבקה, אז אני עושה תוכנית של פרי-ווש, שזה תוכנית קצרה יותר, 40 מעלות, 1200 סלד, נותנת לזה לעבוד. אחרי שזה מסיים לעשות את השטיפה הראשונית, אני מכניסה את זה למיין ווש, שזה השטיפה העיקרית, שם אני שמה כמות הרבה יותר גדולה של הסבון. גם לא מוסיפה מרכך בשום שלב. הריח של המאסק הוא נהדר, ואם אתם שמים בכמויות הנכונות הוא יישאר על החיתול. אז תכף המכונה תסיים ואנחנו נחזור. כמו שאתם שומעים, המכונה סיימה, ועכשיו סיימנו את הפרי-ווש. אנחנו יכולים לראות שסך הכל החיתולים עברו פה שטיפה שהיא ראשונית. אנחנו קודם הוצאנו את הפיפי והקקי, ועכשיו אם יש לכם מקום בתוך המכונה, אתם יכולים להוסיף פה מגבות או אפילו עוד בגדים, כדי לא לבזבז. אני אשאיר את המכונה ככה, כי יש לי פה מספיק חיתולים, כדי שהכבשים יתחככו אחד בשני ויתנקו בצורה טובה יותר. עכשיו אני שמה את האבקת כביסה ומעבירה לתוכנית כותנה אצלי. אנחנו משתמשים ב-40 מעלות, הסיבובים הכי גבוהים שיש לכם אצלי זה 1200, ויוצאת לדרך. כשהמכונה תסיים, אני פשוט אוציא את הכביסה, נתלה אותה, וסיימתי. הכי פשוט שיש. טוב, המכונה סיימה את הפעולה שלה, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שהכביסה נקייה, והיא גם ריחנית, זה משהו שאני לא יכולה להעביר לכם, אבל היא, תאמינו לי, ריחנית. הדבר הבא שאנחנו עושים זה כמובן לתלות הכל קדימה. אוקיי, אז עכשיו כל מה שנשארנו לעשות זה באמת לתלות את הכביסה. אם יש לכם מעט, אתם יכולים לפרוס אותם, זה גם בבית, אז בבית
שאין בו שמש, אתם יכולים פשוט לפרוס. אם יש לכם פה כתמים של קקי יונקים, השמש מסירה כתמים מאוד מאוד טוב, גם מבגדים, אז כדאי לכם לפרוס אותם מול השמש. חשוב מאוד לא לתלות את הכביסה בצורה כזאת שתמתח את הגומי, אז מאוד מאוד לשמור על הגומי, ככה שהוא יהיה הרבה שנים. פשוט נשים על הכביסה, כנ"ל את הרפידות. אתם יכולים גם לשים איזשהו תו כביסה ולחבר את הרפידות. ואז הם ישמרו גם ישרות בצורה כזאת עם קצת יצוא עקומות. כמו שאתם רואים, אלה הטיפים שלנו, מאוד מאוד פשוט, לא דורש יותר מדי ידע וניסיון, כל אחד יכול לעשות את זה. נכון, דורש טיפה יותר מאמץ מהדברים הרגילים כמו חיתולים חד פעמיים שפשוט משליכים אותם להשפעה, אבל מאוד מאוד משתלם, בטח לטווח הרחוק, בטח לבריאות של התינוק שלכם וחיסכון כלכלי משמעותי, שלא נדבר על הנזקים האקולוגיים שחד פעמי גורמים. וזהו, שיהיה לכם אחלה של החתלות ונתראה בסרטונים הבאים.